חוויה מדהימה, נהנו גם הבנים וגם הבנות. תעשה הולדת כדורסל ואותו כדור. בשנה הבאה. תודה רבה לדוד, כיף לדוד. Alors, je vous conseille de le prendre pour faire vos anniversaires. Match de foot super, les gosses étaient comme des fous. Super bien organisé, il y a les t-shirts, il y a l'entraînement, il y a le match, il y a tout ce qu'il faut, il y a les médailles, la coupe, il y a tout, c'est le top. Chai, t'as aimé? Et le foot, et t'as marqué. Et c'était bien ou pas? Ouais? Tu veux que les autres enfants ils le fassent? Regarde-le, regarde-le. Tu veux que les autres enfants ils le fassent? Thank you. Super. Thank היה לי כיף, החברים שלי נהנו, המשפחה הכי התרשה לי. תודה על כל המחובר. וזהו. בסדר גמור, ואיך היה? אוקיי. כיף מאוד. עכשיו אימא? אוקיי. אז דוד, אין עליך. כמו ששמעתי עליך, המון המלצות, ולא טעיתי, הגעתי עד אליך, ואני אמשיך לקחת אותך בכיף. אורי חייך, נהנה, היה לו שמח וכיף. ראיתי את כל הילדים, כמה שהם נהנו. אני מודה לך על הכל, ובאמת, כל הכבוד לך. שאפו. תודה רבה לכם. היה לי כיף איתך וכל המשפחה, היה לי כיף מאוד. נהניתי להיות עם המשפחה שלי, ונהניתי עם כל אחד בילד, ונהניתי עם כולם. אני שמח לשמוע. אני רוצה להגיד שפארטי ספורט עשה יום הולדת נפלא לילד, ממליץ לכולם, ומאמין שניפגש עוד בעתיד בשמחות. תודה רבה לכם. תודה לכל צוות פארטי ספורט שעשה לנו שמח, עשה לאלוני שמח, הפעיל את הילדים הקשים שהיו פה בגבורה, עשה להם משימות כיפיות, עשית לנו אחלה יום הולדת. תודה רבה פארטי ספורט. תודה רבה לכם. תודה רבה לפארטי ספורט על יום הולדת כדורגל מהסרטים. 40 ילדים צבעוניים, עפים באוויר, כדורים, סוף הדרך, אין עליך דוד. מצפה רמון 2016. תודה רבה. תודה רבה, דוד. תודה רבה. Thanks a lot. Okay, what you did, it was a very great moment. Okay, for the birthday of my son Aaron. Everyone enjoyed, and we spent a very, very good time with you. Thanks a lot. You are very professional. Okay, and I recommend you. Okay, to everybody in Ranana, in Tel Aviv, in all in Israel. Thanks a lot, David. Thank you. אהרון, איך היה חמוד? כן. נהנית? כן. תודה רבה. היום הולדת היה כיף ואני אהבתי לשחק עם כל החברים שלי והמורה היה הכי טוב שראיתי בעולם. תודה רבה. יש לך משהו להגיד? כן, היה מעולה, וכל הילדים היו כל כך מבסוטים. תודה. זה לא דבר, שיהיה לכם שבוע טוב. אדם. דוד היה מושלם, נהנינו, וכל ילדים נהנינו, מאוד היה כיף. אני שמח לשמוע, תודה רבה. כיף ביום הולדת בעולם. נהנית מאוד? מאוד. בן כמה אתה היום? 7. 7? וכל החברים נהנו? כן. כן? שיהיה לך המון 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 מזל טוב תום, בסדר? עד 120, אושר בריאות והכל והצלחה. סוף הדרך של פעילויות היה ממש כיף. תודה רבה, מאחלים לך בצוות פארטי ספורט. יום הולדת לרון שלנו בן 6, הייתה הפעלה מקסימה, היה מהמם, היה מהנה, היה שמח מאוד, אנחנו ממליצים בחום רב וממליצים תודה לפארטי ספורט. תודה רבה. יום הולדת של אלרז, מאוד נהנינו, היה כיף, היה מדהים, ההפעלה הייתה מקסימה. פארטי ספורט זה ממש מומלץ, הכדורגל, כל ההפעלות, גם לבנים וגם לבנות, ממש מדהים, מקסים, נהנינו מכל שנייה ורגע. כל הכבוד, תודה על הכל. תודה רבה לכם. לא, אבל תסתכל עליו, תסתכל לדוד. כן? זה מה שרצית ואמרת
שנה שעברה שזה היה עם ברזיל. נכון, והשנה מה היה? שברצלונה שם יותר הייתי גם בברצלונה וגם ליד מדריד. נכון. כן, יאמר, אמרנו לו שאתה אוהב את ברצלונה. היה לך כיף לקבל את החולצה? כן. ואת הגביע? היה 10. האמת היא שבאמת הופתעתי לטובה. מודה ומתוודה שהופתעתי לטובה. תודה. זה לא היה כמו שנה שעברה. אני גם פחדתי כי זה מקום סגור, ואמרתי אולי לא יהיה מספיק תפאורה, אולי לא ישתפו איתך פעולה, כי זה בכל זאת ילדים אחרים. היה מושלם, שווה כל שקל. תודה רבה, באמת תודה. מפעיל מאוד טוב, היה ממש כיף, כל החברים נהנו ובעיקר אני. אני אוהב, פעם ראשונה שאני רואה מפעיל כדורגל, וגם טוב, והוא מפעיל טוב. דוד באמת מפעיל ממש מעולה כמו שאילי ציין, אפילו הגיע אלינו לצפון, צפון, גם לא ואנחנו קמצן. ממש, ולא קמצן, ואנחנו ממש מודים לו. תודה רבה. תודה רבה לכם.